יחסי גומלין בין יצורים חיים, אז מה הכוונה? אינטראקציה, קשר בין יצורים. זה יכול להיות קשר של תחרות, יכול להיות קשר של הדדיות, ששני יצורים מרוויחים, יש כל מיני סוגים של קשרים, ובעצם אני מזכיר שאקולוגיה מדברת גם על הקשר בין יצורים לבין הסביבה, וגם בין יצורים ליצורים אחרים. אז בואו נסתכל על 4 סוגים של יחסי גומלין. יש לנו סוג של הדדיות שבו היצורים מרוויחים, לכן יש כאן את הפלוס ואת הפלוס, שניהם מרוויחים. יש לנו יחסי טפילות שיצור אחד מרוויח, הטפיל, והיצור השני, המאחסן, מפסיד. ויש לנו יחסי תחרות שהם שניהם במינוס, ואחרי זה אנחנו נרחיב על זה, ואכן באמת בתחרות שני הצדדים מפסידים, למרות שקשה לפעמים לקבל את זה. ויש לנו יחסי הזנה, יחסים שבהם יצור אחד נטרף, והשני טורף. אנחנו נדבר על זה ממש בווידאו נפרד, ואנחנו נפרק את היחסים האלה הלאה. אז בואו נתחיל. יחסי הדדיות, win-win situation, אתם רואים כאן ציפור שניזונה מהצוף, מהפרח, ואתם תשאלו רק שנייה אחת, אז איך הפרח הזה בעצם מרוויח מהסיפור הזה כאן? אז יכול להיות שהציפור הזאת, ברגע שהיא ניזונה מהפרח, אולי היא בעצם, אולי נדבקת עליה קצת אבקה של הפרח, ואז היא הולכת לפרח אחר יכולה, לצורך העניין, להביק את הפרחים האחרים, בעצם יכולה לעזור לצמח הזה להפיץ את עצמו באזור. יכול להיות שבכך שהיא שותה את הצוף, היא גם מרחיקה כל מיני אולי מזיקים מהפרח וכו' וכו', וכמובן שהציפור עצמה מרוויחה מהקשר, היא מקבלת פה איזשהו נוזל טעים, מזון ואולי גם הגנה, אנחנו לא יודעים. אבל רואים כאן בהחלט שיש פה יחסי הדדיות. יש סיפור מעניין על הילד מוגלי, או ילד הג'ונגל ככה המקורי, סיפור אמיתי לפני 150 שנה, בהודו מצאו ממש ילד קטן שחי תקופה עם זאבים, לא יודעים כמה, שנים כנראה, והנה לכם דוגמה ליחסי הדדיות בין זאבים ובין בני אדם, מה שלא קורה בדרך כלל. יש לנו כאן דוגמה של קריש שנהנה כרגע מניקוי שיניים, והדגים שנמצאים כאן בפנים שמנקים אותו, נהנים גם מהגנה ואולי גם ממזון. יחסי הדדיות בין חרקים ובין פרחים, זה משהו מאוד מאוד נפוץ, אתם בטח מכירים את הסיפור של דבורים שעוזרות להאבקה של צמחים. ומשהו קטן לגבי הריקוד של דבורים, אם אתם מכירים, בעצם שדבורה מגיעה לכוורת, היא יכולה לספר לדבורים האחרות באיזה מרחק המזון, לפי האור שהיא הולכת, וגם לפי הזווית, זה ממש מורכב, אני לא מצליח להבין את זה, אבל הדרך שבה היא הולכת, מסבירה לדבורות האחרות, איפה נמצא המזון ביחסית לשמש, באיזה זווית. משהו ממש ממש מגניב, ואין לי מושג איך הן מצליחות לחשב את זה בראש, אני לא מצליח. אוקיי, הדדיות, יצורים שקיים ביניהם שיתוף פעולה. עכשיו, לפעמים, השיתוף בהדדיות גם, לפעמים שותפות, היא כזאת שהם לא יכולים להתקיים בנפרד. זה לא רק, היי, כן, בוא נהיה ביחד, זה כיף לשנינו, לפעמים אנחנו חייבים להיות ביחד, אחרת אנחנו לא נשרוד לבד. אז יש לפעמים גם מצבים של הדדיות שהם ממש חיוניים לשני הצדדים. ולפעמים זה פשוט עניין של רווח. יחסי טפילות, יחסים שגם אנחנו מכירים, אנחנו נקצנו בימי חיינו הרבה, לדוגמה על ידי יתושים, בעצם, או קינים בשיער, אאוץ', וטפילים תמיד היו לצד יצורים, ותמיד יהיו, אתם רואים כאן איזשהו ראש של תולעת, שנצמדת ליצורים, במערכת העיכול, במקומות אחרים, יש להם ממש כאן כאלה חלקים שיכולה איתם להאחז, חיידקים רבים הם סוג של טפילים, ויחסי טפילות הם יחסים שבהם יש לנו בעצם טפיל, ויש לנו פונדקאי, בעצם היצור שמארח את הטפיל, והטפיל הוא בדרך כלל, הטפיל הוא זה שמרוויח, והפונדקאי ניזוק. לגבי וירוס קורונה,
הסיפור כאן מעניין, כי בעצם קורונה הוא לא בדיוק מוגדר כיצור חי, אז אני לא יכול להגיד שהוא בדיוק טפיל, אבל אני כן שם אותו כאן, כי זו דוגמה שהרבה אנשים מכירים. בגדול וירוסים נחשבים לטפילים מוחלטים, זאת אומרת הם ממש לא יכולים לשרוד ללא הפונדקאי. יש יצורים שיכולים להיות טפילים, אבל הם יסרדו ללא הפונדקאי שלהם. כמו שאמרתי, פונדקאי זה בעצם היצור שאליו הטפילים נצמדים. אז וירוס זה מקרה מעניין, שוב, האם זה יצור חי, יצור לא חי, אני אשאיר את זה למדענים להחליט, ובינתיים ההחלטה היא שזה לא יצור חי. אבל בכל מקרה, כמו שאמרתי, אני כן שם את זה כאן. אוקיי, וידאו הבא נדבר על יחסי תחרות, יחסים מעניינים.